סייעתא דשמיא, כשהגענו לפה לפני כ10 שנים, סך הכל 6 משפחות, לכאורה, אבל עם ההכרה וההבנה והאמונה שהכל מתחיל מתוך מגמות של קדושה, לגלות את הקדושה שקיימת במקום, אז האמונה הזו ממילא היא הולכת ויוצרת ופועלת ומרחיבה מעגלים, כך שגם אם מתחילים מתוך צפיפות, ברוך השם זכינו להתרחבות גדולה. ובצאתי לקראתך, לקראתי בצאתיך, ובפילי גבורתך, בקודש חזיתיך. עוד תורה, עוד מעשים טובים, עוד שכונות גדולות של יהודים שיבואו ויבנו את העיר הזאת בחומר וגם ברוח, כן יהי רצון. כשאנחנו מדברים על הפעילויות הברוכות של הגרעין התורני בעכו, אנחנו נזכרים בפסוק עולם חסד ייבנה. אנחנו מחלקים מנות לכ-300 איש בכל שבוע, ובחגים כ-1,200-1,400, משתדלים לרצות את כולם. ועל ירושלים ירחו רחים, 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 ירחם. לדאוג שלא יחסר אוכל בשום בית בעיר הזאת. ויעל ישראל אלוהיך רחם, ויעל ירושלים ירחם רחם, רחם, גרעין אומץ בעכו פרח ושגשג. כרגע אנחנו מנהלים מועדונית. אנא בכור תמונת ימינך. הגענו לעכו מצפת בעקבות פרויקט שילובים. פרויקט שילובים זה פרויקט שקולט משפחות של סטודנטים בעכו. מביא אותם לעכו, מתגוררים בעכו והם תורמים 4 שעות שבועיות לקהילה. הגענו לעכו לפני 2 שנתיים. החלטנו להצטרף בעיקר בגלל הקהילה החזקה שיש פה. הילדים ברוך השם מתחנכים בעכו. שם רחם נערים רחמי צדקתך תמיד גם להם חסים גדול. טוב לנו כאן, טוב להם כאן. ברוך השם. שרוב תוכל לילה אליך יחיד יעל המחפר צוחק קדושתך. אהבתי תורתך כל היום שיחקתי מה אהבתי תורתך כל היום שיחקתי
מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע. קח איתך צידה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי. כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח. יש פה הרבה דברים כיפים. תחזיק חזק על הקטן שלי. בספרייה יש השאלת ספרים, שעת סיפור ויצירה שהבנות שירות מפעילות, ומשחקיה. ברוח סער וסופה קרה, תזכור ותתחזק, אני איתך. תחזיק חזק על הקטן שלי. שמוכנים אל החלום להתקרב, שעוד זוכרים איך להגן את הנערים שבמקום להסתובב ברחובות מצאו מקום חם לשחק, שיעורי תורה, לקירוב לבבות, לארוחת שבת ביחד. מקום בלב, מקום בלב, מקום בלב, כדי להגשים חלום אחד. בפרויקט הצלחה לכל איתרנו ילדים מתקשים במקצועות השונים, עברית, חשבון ואנגלית. בנינו קבוצות קטנות בהם עובדות מורות מקצועיות ומתגברות כל ילד על פי רמתו. כן, אנחנו לפעמים לומדות למבחנים, או שהן מדברות על דברים אישיים, על כל מיני דברים שאין עם מי לדבר, אנחנו נהנות ביחד מכל רגע ורגע. שעוד זוכרים איך להגן את הכאב, שיכולים להתאהב, להתחייב ולגלות שעוד נשאר להם מקום בלב, מקום. מדי שבוע נפגשים עם המדריכים תלמידים מבית ספר עמית. במקום בלב, ילדים נחשפים לערכי התורה והחסד בחוויות בלתי נשכחות. מקום בלב, מקום בלב.